במהלך התקפה של גצר הנחל והיערכות לשהייה של הצק"פ. במהלך ההיערכות זיהה באיתור תנועה חשודה. רימון! דוד, אתה גבעון! רימון! תן לו! הגענו לכאן, התחלנו לסרוק את הבית, נכנסנו מהפתח שנמצא כאן, ובעצם ביצענו ראש חץ ראשון לימין. לאחר ההתחלה קיבלנו צרור מהדלת הזאת, דילגנו חזרה אחורה לפתח תוך כדי ירי, ואז נענו חילופי אש ורימונים עם המחבל באיתור הזה. מחבל נפל! מחבל אחד! שגיב, אולי יש עוד אחד! עוד מחבל? כן! קיבלתי! מחבל שני! שיהיה קדימה, שגיב! מחבל נוסף! אנחנו במצב שבו אנחנו נמצאים כאן במטבח ומנהלים ירי למחבל מהפתח הזה ומפתח בקיר שנוצר כאן במטבח. בסוף באקט המסיים של הדבר הזה נתנו הרבה רימונים לבית, נתנו הרבה ירי, נתנו לעשן ולאבק לשקוע, והאקט המסיים היה שחוליית חוד פתחה את הבית, המחבל היה שם חי, תפס ממש את הנשק אחד הלוחמים. זה הגופה של המחבל הראשון, זאת הגופה של המחבל השני, סך הכל 2 מחבלים הרוגים.